זה מופע. כן. היי, יש חבוש, היום אנחנו הולכות לשחק. מה? אנחנו קוראים למשחק. אין לי מושג, אני קוראת לזה משחק השוטר, לא יודעת. אז יאללה, בואי, נו. עכשיו אנחנו בורחים מכלא אימא ל... לי יש חובה. איפה את בכלל? פה. בואי, הנה, זאת ליאן. בסוף הסרטון הראה לך איך קוראים למשחק. לי, אני שקופצת, קוראים לי אגם, ולה, שזה... שיש לה רובקס? לה קוראים ליאן. טוב, תזהרי, כי זה בואי דבר. כבר. לא! וואו. וואי, בחיים לא ראיתי קוצים מזוהרים בחושך. לא! המחשב הזה לא עובד טוב. איתנו. יאללה, בואי. בואי. היא משחקת במחשב, יותר קשה לך. וואי. אנחנו צריכות לברוח מה... איך קוראים לדמות הזאת? יואו. הנה. תפסה אותי! הנה. היא לא תפסה אותי. היא לא. יואו. היא נעלמה? לא, היא לא נעלמה. איזה באסה. היא יודעת לעלות במדרגות. או. לא, היא רצה מהר. ויש לי עוד בגדים של... הנה, אתם רואים אותה למטה? לא, אני מתקפת עם טיקי עלי. מה? היא עלתה פה? לא, אני לא מאמינה. רגע, רצחה מישהי. היא עלתה לי על ליאן, תסתכלי, היא עלתה על הגשר. וואט? טוב, אני רצה ישר היא לגשר. אשכרה עלתה על הגשר. טוב, אני רצה עכשיו רק לגשר. מה? היא עלתה על הגשר. מה, היא יודעת לעלות על הגשר? היא עלתה עליהם בגשר. יש פה מישהי יפנית. אימא'לה. טיצ'וס. וואי, לא חשבתי שזה יהיה כזה קשה. היא הפליצה. היא הפליצה. אימא'לה, היא עולה על הגשר. אלוהים. די, זה קשה. די, זה קשה רצח, היא עולה על הגשר, זה עוד יותר קשה ממה סיימתי שציפיתי. זה עוד יותר קשה ממה סיימתי את שציפיתי. זה על הניצחון, על הניסיון הראשון. על הניסיון הראשון. יס. נו, ליאן. אם היה דבר כזה, הייתי בת חבר, הייתי מעציבה אותך. את יכולה לחתוך, אגם. איך? וואי. יכולה אמא, יש, סיימתי, בואי. וואי. יאללה. וואי, זה היה יותר מדי ניסיונות, איזה פדיחות. יאללה. זה אמצעי. פעם. זה אגם. כן, אני יודעת. כבר הופה. חתכתי בעצם. אני מתחילה מפה. וואי, אני צריכה פליש. טוב. בסדר, בואי רגע, תעצרי את הסרטון. הורה. אומייגאד. חזרנו. הייתי בשירותים 10 דקות. אז ליאן שמה, ואני פה. אני פה כי זה קל רצח. לא קל, זה קשה אגם. זה קל, אני כבר בגשר. כי את עם טלפון. יאללה, אני מחכה לך. אני צריכה ללחוץ חדש. בואו נחכה לה. טוב, אני אחזור לכם שהיא תבוא. חזרנו, וליאן סוף סוף חזרה. אחרי איזה מיליון ניסיונות, ליאן חזרה. 12. גם תכין קצת את החלון והתריס, ממה. בסדר. את החלון עד הסוף. מה? איך? רגע, חכי. חזרנו. זה אגם הייתה תקועה ולנקות את חכי שנייה. רגע. הופה, ליאן. את הכדור בה. מה? איך לא נהרגת? לא, כי זה בא בזמנים אחרים. הפכתי לפנקק. וואי, מתי באמת תכנו את הפנקים? לא יודעת. תשאלי אותי. אימא'לה. אגב, היא שאלה אותך אם להכין פנקים? כן, כאילו. אמרתי לה כן, אבל עוד מעט. עבר עוד מעט. יאללה, חכי שנייה. יאללה, אימא'לה. תודה. יאללה. חכי, אגם! איך לא הפכת לפנקים? עוד, זהו. הולכת. אימא'לה. תודה על הדחיפה. הופה. בואי. אני מחכה לך למעלה. אני מחכה לך. אני למעלה אבל. איפה? איך באת?
בואי. חכי, אימא'לה. יש פה את שבוקי. יהיה לך קצת קשה לעשות במחשב. קוראים לו שבוקי. לא! שבוקי, אימא'לה! לחצתי על שבוקי. זה הרי משבוקי. הוא דופק אנשים למוות. אימא! שבוקי בוא. תודה. שיהיה איתו מאחורי, אני לא רואה כלום. מי שבוקי? שבוקי אימא. זון! אוקיי, אני עברתי את המדרגות כבר. עברתי את המדרגות. שבוקי רוב! שבוקי. אני אנסה כאן. עברת? כן, אני עברתי. איך? את רק התחלת. אני עברתי כבר. עברתי את המדרגות. נו, איך עושים את זה? שאני אראה להם את הזווית. נו. וואי. איך קוראים לדמות הזאת? תכתבו לנו בתגובה אם אתם יודעים איך קוראים לדמות הזאת, כי ברח לי מהראש. כן, אנחנו קוראים לה שבוקי בינתיים. כן, שבוקי. לא, את קוראת לה שבוקי, כאילו. אין לי מושג איך, כאילו, ברח לי מהראש איך קוראים לדמות הזאת. נוי? מה זה? מה זה? איפה את? אמא, יצאתי מהמשחק. זה הראה לי מודעה כזאת. לא, חצי. חרא. טוב, אז אני אסיים לפנייך. טוב, אז חייבות לסיים, ביי.